שלום לכולם, עוד תוכנית של עונג שבת. השבוע אנחנו בפרשת משפטים. סביב השולחן יושבים איתנו האורחים החשובים. כבוד הרב, כרגיל, כרגילנו בקודש, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. אגיד תשאבס. תשאבס ותשאבס. איש העסקים יקי רייזנר. גיצ'אבס, מקורי. גיצ'אבס, כן. מנכ"ל רייזדור וצדיק לנדאו, נכון? יזמות בבנייה. ומישהו שאני לא חושב שצריך להציג, אבל אני אעשה את זה בכל זאת. פייטן, זמר, מלחין, מוזיקאי בחסד, מפיק מוזיקלי, קובי עוז. בכבוד. השבוע פרשת משפטים, אני קודם כל נתחיל עם הפרס. יש לנו פרס, יש לנו חידה, אנחנו נעדכן אתכם לגבי החידה החדשה והתשובה. אבל השבוע הפרס לפותרים נכונה, זה מארז שלם של הרב זמיר כהן, שכולל ספרים ותקליטורים, מאוד מאוד מומלץ, ממש ממש בחום. הפרשה מתחילה ואלה המשפטים, וקודם כל יש לנו את וו החיבור שמחברת אותנו לפרשה הקודמת, שזה בכלל מתן תורה, דיברנו על החוויה הגדולה. עכשיו, אני פונה אליך, כבוד הרב, אני רוצה לשאול אותך, קודם כל לעניין הזה של משפטים. יש חוקים, יש עדויות, יש משפטים. חוקים זה משהו שהוא מעל ההבנה וההיגיון, אנחנו מקבלים כי זה דבר השם. יש דברים שהשכל כן יכול לקבל, ומשפטים זה בכלל דברים שבעניין אדם לחברו. למה התורה מתחילה עם זה? מה החשיבות של הדבר הזה? אז למעשה יש לכך מספר סיבות, אבל כמו שאמרת, וו החיבור, זה קשור לפרשה הקודמת, אז חז"ל כותבים שכדי שנבין שכאשר אדם עושה, לדוגמה, חסד, או כשהוא שומר על המשפטים של בן אדם לחברו, אם זה כל המשפטים של נזקי ממון, של שומרים, של הפקדה, של הלוואה, כל הדברים של בן אדם לחברו, שהוא לא יחשב שהוא רק מתעסק כאן עם בן אדם. אלא תדע לך, כאשר אתה שומר על הדברים האלו, אתה מקבל שכר כאילו אתה עכשיו עומד מול הקדוש ברוך הוא, מול השכינה. כמו שבמעמד הר סיני, אתה מבין שהמשפטים שקיבלת, חמשת הדיברות הימניות, כמו שדיברנו אז, כן. שזה בן אדם למקום, אתה מבין את הערך הגדול של זה, אתה עומד פה מול הקדוש ברוך הוא, גם בבן אדם לחברו, אתה צריך להבין שאתה עומד כאן מול אדם שהוא צלם אלוקים. גם הדברים שהם בין אדם לחברו, זה דברים שהם יכולים להשתנות על פי ההיגיון והשכל ועל פי אמות מידה כאלה ואחרות של בן אדם, שאומר, אם אני לוקח משהו קטן, זה לא בדיוק גניבה. זה כל אחד יכול לפרש את זה. השלמת ציוד. כן. השאלה. וברגע שזה ניתן על פי דבר תורה, שזה לא שייך לאף אדם בשר ודם, וזה שייך בעצם לכולם, יכול להיות שזה מדביק את העניין הזה גם להכל בעצם זה מדבר השם. אנחנו גם נגיע אחר כך לעניין הזה של נעשה ונשמע. אני רוצה לשאול אותך לעניין הזה, אבל תנסו לדמיין מצב שבו בעצם מסופר בפרשה שעכשיו בני ישראל פותחים, בא משה, פותח את הספר, ואני מצטט, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. עם שלם, פה אחד, לב אחד, כולם מטרה משותפת. אני מנסה לדמיין היום להעביר דעה אחת אצל שני יהודים, לא תגיד עשרה. כמו שאתם מבינים, זה בטח בלתי אפשרי, אבל אני חושב שזה בעצם המהות הכוח שלנו. ברגע שיש את מטרה משותפת, שהיא התורה, שכולנו שייכים אליה, ברגע כזה, אני חושב שזה הכוח האמיתי שלנו כעם, שנזכה, הלוואי. אפרופו כוח ואפרופו אחדות, אני מזכיר לכם, אנחנו במהלך התוכנית, בסוף התוכנית, פותחים ספר תהילים, יחד כולנו, אותו פרק עם הרב זמיר כהן, שגם אחר כך גם יפרש לנו את הפרק. תקחו, תביאו ספר תהילים, לא לשכוח, מאוד מאוד חשוב. יקי, מה קורה? בינתיים בסדר. בינתיים בסדר, יופי. תגיד לי רגע, אתה, אני מבין שאתם בעצם מתמחים בלבנות, בעצם דיור לחרדים ולמגזר הדתי. צדיק לנדאו בכלל לחברת בנייה בכלל, כאשר אכן כן, בשנים האחרונות בנינו אלפי יחידות דיור במגזר החרדי, גם באיזום שלנו וגם בביצוע ברחובות אחרות. וכן, זה נחשב שיש לנו מחיות טובה. מה בעצם, מה זה בנייה למגזר הדתי? מה זה, זה בלטות אחרות? זה ברזים בצורה שונה? מה... קודם כל תראה, כמעט כל נושא שתיגע בו בבנייה, אם תרצה לחבר אותו למגזר החרדי, אתה יכול לגעת. וזה מגיע מהבלוקים אפילו, שאתה מחפש מפעל ייצור שלא עובד בשבת. זאת אומרת, שאם אתה רוצה למשל, זה דבר... אני דוס מההתחלה. פעות קטן. אז אם אתה רוצה להגיע מהנקודות הקטנות... גם אם אתה לא רוצה, אתה נהיה דוס. כך
בחברת, למשל, איתון, גם לא כלבן נקרא לו, יש להם את האייקונים הירוק והאייקון הזה, אז יש אייקון שומר שבת. זאת אומרת, יש אייקון שחור, של נרות. של נרות, אני לא זוכר אם הוא שחור, אבל אתה יכול לראות אייקון שאחד הדברים שמציגים, וזה, תשמע, אנחנו ירוקים, אנחנו שומרי שבת, אנחנו חסכוניים, אנחנו יעילים, אנחנו יפים, אבל חלק מהדברים זה גם מפעל שומר שבת כדוגמה, ואז זה יכול לגעת כמעט בכל נושא, בכל נושא שקשור בבנייה. אבל יותר הדברים, נכון, אמרת דוגמה של המעליות שבת, מעלית שבת זה דבר רחב, הוא לא דבר כל כך... כי בציבור החרדי מחמירים גם בזה. פשוט, בבני ברק, למשל, אנחנו סיימנו עכשיו פרויקט בבני ברק, פרויקט במרכז העיר, יוקרתי מאוד, והוא בעצם, הנושא של מעליות שבת בבני ברק לא נוגע. יש מעלית שבת אחת בבני ברק. איפה? מעייני הישועה, בבית חולים. בית חולים מעייני הישועה. בית חולים במרכז בני ברק, זה המקום היחיד שיכול לעבוד מעלית שבת, כי זה לחולים. אבל חוץ מזה, בבני ברק... עניינים גבוהים בבני ברק? יפה, עלית על סקופ. מה אתה אומר? חבל על הזמן. יש טרמפולין. סקופ אדיר. טרמפולין, כאילו מהחלון, זה מותר? זה טבעי בבית. הילדים, הקצב, הזה, יש לך טרמפולינות טבעיות, אתה לא צריך את זה חשמלי. אבל לא, באמת הנושא הזה, אתה נוגע באיזשהו נושא, הוא נשמע כזה נושא כללי, אבל הוא נושא שהוא מאוד משמעותי, גם קדימה. כל הנושא של דיברנו קודם, בינינו מה שנקרא, לנושא של בנייה בכלל, ופריפריה, ואזור מרכז, ושטחים, ו... שים לב, כל הנושא של פינוי-בינוי באזור המרכז. ממה מבוסס כל הפינוי-בינוי? קח כמה בניינים שהם 2-3 קומות, פרק אותם, תבנה שני מגדלים 100 קומות, במקום 30 דיירים בקומפלקס נכון. כזה, יש לך פתאום 250 דיירים. זה מהות הפינוי-בינוי. בעצם בבני ברק זה אחד המקומות היחידים שזה בעייתי מאוד, אתה לא יכול לעשות פינוי-בינוי, מפני שאם תפנה... אף אחד לא רוצה לגור בקומה 16. אם תפנה, הוא לא יעלה 16 קומות ברגל, זה לא רלוונטי. אז ממילא, אם תפנה אזור של בניינים של 3-4 קומות, אז מה תייצר? 6 קומות. אוקיי, אז שווה בשביל זה תהרוס את הבניינים, התקנים היום שונים, פתאום צריך חניות מה שפעם לא היה, אז אתה צריך כבר לבנות תת-קרקעי, לא תגיע לכלום. תגיע במקום 40 דירות ל-60 דירות, אתה לא יכול לעשות את התהליך. נכון. זאת אומרת שכל הנושא הזה יוצר בעצם גם איזשהם מחירים מאוד גבוהים באזור כמו בני ברק או אזורים חרדים אחרים. ככל שהבנייה היא לא סטנדרטית, זה מעלה זה נשמע נושא כזה כללי, כמו שאתה זורק אותו, אין מעליות שבת, אז אי אפשר לבנות לגובה, אבל אם מסתכלים על זה לטווח ארוך, נקרא לזה עשרות שנים אפילו, 20-30 שנה קדימה, אז בעצם אתה רואה מצב שבעוד 30 שנה יצטרכו בכל אזור המרכז לפרק את כל הבניינים הישנים ולבנות מגדלים בגלל שיהיה לחץ על אזור המרכז, ובעצם יש מקום אחד או מקומות מסוימים שלא יכולים לעשות את זה. וזה דבר שייצור ביקושים יותר חזקים ולחץ יותר גדול. יש בקשות אקולוגיות שאתם מקבלים לפעמים? למשל, זאת אומרת, אני יודע שהקהל הזה מתחיל להיפתח לאט לאט גם לחשיבה כלפי הסובב, כלפי איכות הסביבה, דברים כאלה. בוודאי, בוודאי. יש היום עמותה שנקראת חרדים לסביבה. נכון ככה היא נקראת? אם אני עוקב נכון, אני לא כל כך... היא נקראת חרדים לסביבה, יפה. יפה. אז היא חדשה יחסית, אני חושב שהיא שנה בעניינים, היא עשתה כנס אחד, אם אני זוכר אותו, פשוט היינו צריכים לתת חסות שם. אז זה עמותה אחת ראשונה, שאני חושב שהיא תיצור בעצם עוד ועוד דברים, אבל הנושא הזה הוא לא... אין עדיין מספיק ידע, נקרא לזה, הם פותחים את הנושא הזה, אבל אין עדיין מספיק ידע. אבל יש כל מיני דברים, תראה, בבני ברק עכשיו מכניסים את ההטמנה של פסולת בבנייה, שיהיה מוטמן. כל מיני, יש אלמנטים ירוקים שהיום נכנסים, אז הם נכנסים בחברות. נגיד שחברה כמונו יכולה להחליט שהיא מתחילה לבנות דברים מסוימים ירוק. אז היא מכניסה לזה וזה, אז זה כבר לא, אין, זה לא חרדי, דתי, חילוני. אתה מתחיל לבנות ירוק, אתה בונה ירוק, אז במילא באופן אוטומטי. אז גם בן אדם חילוני יכול לגור שם. בוודאי. זה עכשיו... לא, הוא מדבר על נושא, איך חודר הנושא הירוק גם למגזר החרדי. כן, כאילו, קודם כל הוא חודר ברמה הזו. אני תמיד מתפלל שהמגזר החרדי יוביל את האלמנט הירוק. זאת אומרת שיהיה, שבעניין הזה של לדאוג למים ולארץ, ושהכול יהיה פה נקי ומצוחצח, אני, יש מישהו שיכול לעשות את זה. התפילה שלי, אם הם לוקחים את זה על הידיים, אנחנו מסודרים. ממש. תראה, יש את רמת הפרקטיקה. זאת אומרת, הרבה דברים בירוק, הם לא רק טרנד. הם גם יקר מאוד. אלא הם בדיוק. אז פה בעניין הפרקטי, אני חושב שככל שהדבר הזה יתקדם יותר ויתפתח יותר, אז הוא גם ייכנס יותר. כך לדוגמה את אפילו נושא שהוא לא קשור, חשמל חכם. אז החשמל חכם היה מאוד יקר, בתים לפני 10 שנים, 15 שנה, כל הווילות עושים חשמל חכם, פתאום החשמל חכם נהיה... תכף הוא יותר זול מהחשמל הרגיל, ולא באיזה, הוא באמת... יש לך מחירים טובים לחשמל לא כל כך חכם כזה? חצי. ביניים כזה? כן, יש לנו כזה. אז ממילא, כל הנושאים האלה, באמת הם נושאים חשמל חכם. מה עם שבת בנושא חשמל חכם? פותרים את הבעיה, אם מעבירים את הבית לחשמל חכם, אז איך הבית יעבוד?
ואתה פותח את הדלת נדלק המזגן, אז אתה צריך לנטרל את השבת לך. קיצור, אם רוצים, כמעט בכל נושא שאתה נוגע בו, יש לך נושא של שבת. עד נושאים שאנשים... אתם חושבים על פתרונות מראש, או שאתם כאילו מתוך מה ש... מתוך הצרכים של הציבור, אתם אומרים, אוקיי, נעשה ככה וככה? תראה, כמובן שיש דברים מסוימים שהם אלמנטים שיווקיים. למשל, יש אנשים שמחמירים בסעודת שבת ליטול ידיים על החלות בחדר שבו הם סעדו. כמו הרב חיים קניבסקי, פעם אחת אצלו בבית. יש כאלה שמבקשים את הכיור הזה של הנטילת ידיים בסלון. זאת אומרת שהוא לא רוצה לצאת מהסלון למטבח, ליטול ידיים ולחזור. שלא יהיה הפסק בין הקידוש. בפרויקטים, אני לא מדבר על הפרויקטים שהם זולים יחסית. זאת אומרת, במקומות כמו נגיד מרכז בלב, רק שאתה בונה פרויקט כזה, שזה יותר מה שנקרא פיינשמקרים, אנשים שיכולים יותר להרשות לעצמם ורוצים את הדברים האלה, בסלון כסטנדרט יש כיור נטילת ידיים, וזה סטנדרט. וזה לא מוריד את הכיור שיש מחוץ לשירותים, נגיד, בעול או משהו. זאת אומרת, כסטנדרט אתה נותן כל מיני דברים שהם זה. עכשיו, היה לי פגישה עם אחד מחברות הברזים, יצרניות הברזים הגדולות, שהם רוצים לפתח עכשיו את הברז, שבשבת, הרי יש בעיה עם האינטרפוץ, עם המים החמים. אם אתה מזיז את האינטרפוץ לכיוון המים החמים, אתה בעצם מפעיל דוד. נכון. זאת אומרת, שבשבת מותר לפתוח אותו רק לצד הקרים. אז הם רוצים לייצר ברז, שבעצם בשבת אתה... לא, זה לא כזה קשה, זה לא כזה קשה, אתה מתרגל, זה זורם. אתה לא מבין איפה הם הולכים עם ההמצאות שלך. אז יש, תוכנית שעברה. אתה עושה כפתור, יש כפתור, הוא לא חשמלי, זאת אומרת, איזשהו לחיצה, ובשבת זה, גם אם אתה מעביר את זה לקרים, לחמים, לא יוצא חמים. זאת אומרת, הוא בעצם סתם את ה... כאילו, כפייה דתית, תקצה או לא תקצה. כבר, אמרנו, אתה יכול לשחק עם הברז. אז זה נושאים, אתה יודע, אנשים לא מגיעים לרמות. יש רעיון יותר טוב, זה לא, אבל אסור להרביץ בשבת. לא, אתה כבר הלכת לזיכרון, לעונש. לא, הוא כבר הלך לעונש על מה שעשית. אבל הכפה מגיעה במוצאי שבת. אחרי ההבדלה יוצאת יד. אבל קצת תהליכים, כבר גיהנום, כבר ככה. קודם כל, בואו נרים פה כוסיות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. אז לחיים, לחיים. קובי. אתה... קודם יין, קודם שנשתה יין, אחר כך תשאלתי שאלות. כן. תגיד לי רגע, אתה קודם כל באמת עשית הרבה דברים במוזיקה הישראלית, ותכף אנחנו נגיע לעניין החדש, אבל שיתפת פעולה בעצם עם הרבה אומנים גם, עד כמה שזכור לי הדג נחש, כנסיית השכל, שרית חדד, עם מי הכי נהנית? זה קשה להגיד. אני יודע. קשה להגיד, היה קסם להקליט את האלבום של כנסיית השכל, האלבום הצהוב שלהם. זה היה מאוד מקסים. שרית חדד, זה היה ממש להזניק זמרת חדשה, וגם זמרת שאומרת משהו של עצמאות ושל עוצמה, זה גם היה זכות נורא גדולה. אבל גם הדג נחש זה המצאה מאוד גדולה. זה המצאה במובן של אלה אנשים שיש להם עברית מדהימה. אתה יסדת אותם? אני הראשון שנתן להם צ'אנס, והאלבומים שלהם יצאו בלייבל התקליטים שלי שנקרא לבנטיני. נכון. אז הרעיון שלנו זה לנסות לחתור מתחת למיינסטרים ולהזיז אותו למקומות חדשים ומפתיעים. אבל גם היו לי שיתופי פעולה מרגשים אחרים. אני... הופעתי עם ג'ו אמר, זכרו לברכה. מה? זה היה מאוד מאוד מרגש, הופעת במה. בארץ? בארץ, ביפו, וזה היה פשוט מפיל ו... אין לי ספק. זה היה קסום לגמרי. הרבה שנים צריך להיות. כן, כן, לפני הרבה שנים הוא בא מחוץ לארץ, ועשינו מופע ביחד, וזה היה מקסים. אבל למשל, תזמורת האנדלוסית היא תזמורת מקסימה לגמרי. גם עשיתי איתם מופע עם טיפקס בפסטיבל ישראל, וזה גם כן זכות גדולה לעמוד על במה עם אנשים כאלה שיש להם רקע תרבותי כל כך רחב ושלם. אתם, יש סיכוי שאתם תחזרו טיפקס? לא. חבל. למרות שכאילו... סיימנו את העבודה שלנו, לדעתי, בעולם. אנחנו אמרנו דברים חדשים לגבי הישראליות. הכנסנו סיסולים חדשים ומבטאים חדשים. משפטים? וטקסטים, ופתאום טקסטים חברתיים שנכנסו והושמעו. עשינו עבודה שיש לה משמעות בישראליות, אבל אני חושב שלפחות העתיד של הדברים שלי, עכשיו שאני בן 40, נמצא דווקא באזור היהודי. זאת אומרת... זהו. אז אפרופו, מה קרה? מה עובר עליך, קובי? השתגעת? וזה מה ששואלים אותי לפעמים. תגיד, מה קרה? קודם כל, באיזשהו שלב אתה נהיה נבון. בין 40 לבינה, פרקי. נכון. באיזשהו שלב אתה נהיה נבון, ואתה לומד המון דברים.
אני הרבה זמן, יש לי הזדמנויות נהדרות ללמוד. אני לומד בבית ספר אלמה של רות קלדרון. אז יצא לי תקופה ללמוד שם. וגם אני קורא המון באופן אישי. אבל היה משהו מסוים שפתאום הדליק אותך, או שזה... בטוח, יש איזשהו רגע, תשמע, לעשות החלטה כזאת. הייתה לי, אני היסטוריון מוזיקלי קצת. זאת אומרת, המוזיקה שלי היא מוזיקה שמשחקת עם ההיסטוריה של המוזיקה העברית. זאת אומרת, אני מצטט מהתרנגולים ומשחק עם כוורת ועם פלפל אל מסרי ושפתיים, וכאילו טיפקס היא הייתה המון המון שיחה עם מוזיקה העברית שהייתה לפני כן. ובאיזשהו שלב לא מספיק 50 שנה, 100 שנה של ציונות. זאת אומרת, אתה רוצה חומרים אחרים, אתה רוצה לראות את כל, את כל השלם. ויצא לי ללמוד באוניברסיטה בדיוק על, על הדבר הזה. ללמוד, במובן הזה הלכתי בתור מאזין חופשי, נסעתי פעמיים בשבוע לירושלים, למדתי מבוא למחשבת ישראל. ושם אתה רואה רבנים מכל העדות, מכל היבשות, באוניות, שולחים מגרות מכאן לשם, משם לכאן, עונים אחד לשני. מה שנקרא הידברות, מדברים אחד עם השני. תשובות בהלכה. כן, והכל חי וקיים עם זרמים שונים שבאים לכאן. ואמרתי, למה הישראליות לא יכולה להיות כזאת? ישראליות שבה כולם יכולים לדבר עם כולם. זה היה, המחשבה של טיפקס הייתה למחוק בטיפקס את הגבולות בין אנשים. זאת אומרת, להצליח לייצר מצב שקיבוצניק ומישהו מהארץ פיתוח יכולים לשבת ביחד בתוך הופעה של להקה, ואלה שאוהבים מזרחית ואלה שאוהבים רוק אנד רול ואלה שאוהבים עברית יכולים לשבת ביחד. אז במובן הזה, פתאום ראיתי שהתקופה לפני קום המדינה, כל התקופה מהתלמוד ואילך, שאנשים דיברו אחד עם השני כשווים, היא תקופה שאני רוצה להביא מהניחוח של הפנימה לתוך הישראליות. בעזרת השם. תשמע, אני רוצה לקחת את הדברים המקסימים האלה של קובי, ולפנות אליך, להפנות אליך. באמת דיברנו על העניין הזה של אחדות כזאת, שבאמת אין, זה לא משנה מה אתה עושה ומי אתה ומה המעמד שלך והכל. וזה בעצם מה שעושה התורה. עכשיו, פרשת משפטים, יש בתחילת הפרשה, כי תקנה עבד עברי. יש לזה משמעות פנימית. אני מסתכל לך בעיניים ואני אומר, זה בלי קשר לזה שהתכוננו לפני התוכנית. מה המשמעות הפנימית של הפסוק הזה? למעשה, הפשט הפשוט הוא שבן אדם גנב לו עלינו ואין לו כסף לשלם, אז מה עושים בכזה מצב? אז כתוב בתורה דין, מוכרים אותו לעבד. פשוט מאוד, 6 שנים מעבוד. ובשביעית יצא לחופשי חינם, לא כעונש, אלא כדי שהוא ילמד קודם כל בכסף הזה להחזיר את הגניבה. אין לך כסף לשלם, אז בבקשה עם העבדות הזאת. זה גם מישהו בעל חוב. מישהו בעל חוב שאין לו להחזיר. לא, זה לא כתוב שהוא נמכר, אלא רק ונמכר בגניבתו. אבל יש מושג שנקרא שבאדם מוכר את עצמו. זה הפרשה שלנו לא מדברת. אלא על אחד שמכרו בית דין זה נקרא. בית הדין מוכרים אותו בגלל שהוא גנב, ומה שקורה זה 6 שנים מעבוד, ובשנה השביעית הוא יוצא לחופשי חינם. יש לזה עוד עניין שגם כן מוכרים אותו לאדם צדיק, שהוא יהיה אצלו בבית, אז הוא ילמד שלא גונבים, הוא ילמד כל מיני דברים. קבל חינוך. כן, זה ברובד הפשוט, ואחרי זה יש גם כן... זה היה יכול לעבוד גם היום. כן, כן, תכלס. תכלס. זה לא עובד. תחשוב על מיליאן, את מי, איזה גנב היית שולח לצל מיליות, וזה כל כך, נסה לייצר את זה. יש כמה רבנים שהייתי שולח אליהם כל מיני גנבים שיחנכו אותם. יש כמה גנבים שהייתי שולח. אבל גם הרעיון הזה שהחברה לוקחת אחריות על החלשים שלה, ולא שולחת אותם לאיזה בית כלא רחוק, זה בא בן אדם, אתה אומר, אוקיי, גנבת ממני, עכשיו גורלנו נקשר. אני עכשיו צריך לוקח חסות על האישיות שלו. לקחת חסות עליך. ולא לזרוק אותו לבית כלא ולהפוך אותו לגנב עם דיפלומטיה. כן, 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 כן. מצוין. לכן, זה הפשט. מה הנקודה הפנימית? הזוהר הקדוש כותב בהתחלת הפרשה, שהאדם, מתי שהוא נולד, נותנים לו קודם כל נפש. הנפש הזו היא מעולם העשייה. מבחינת אופני הקודש, קצת דברים גבוהים. אחרי זה, אם הוא זוכה ומתקדם ברוחניות, הוא זוכה לרוח, שזה מעולם היצירה. אחרי זה, אם הוא זוכה, הוא מקבל נשמה, שזה מעולם הבריאה. כי אנחנו יודעים שיש הצילות בריאה יצירה עשייה, ואז אם הוא זוכה עוד ועוד, יש שם עוד דרגות, עוד יוד, עוד ה, דרגות שהוא מגיע עד שהוא מגיע לעולם הצילות. אומר הזוהר הקדוש, שהנשמה של האדם נקראת בת מלך. מי שקורא את הספרים של רבי נחמן מברסלב, יכול לראות הרבה פעמים הוא מדבר על הבת מלך, יש לו כל מיני סיפורים להביא את הבת מלך. זה משלים. הנשמה של האדם, כותב הזוהר, נקראת בת מלך. מכיוון שהקדוש ברוך הוא המלך, הנשמה היא חלק ממנו, כמו שכתוב בספר בראשית, ויפח באפיו נשמת חיים. זה כביכול שהקדוש ברוך הוא לקח את הבובה שנקראת אדם, את הגוף, ועשה לו פו, נשמה, אז זה חלק ממנו, זה חלק מאלוקים, אז זה כמו הבת שלו. אם אותה בת מלך, אותה נשמה, לא הצליחה לתקן את עצמה, להגיע לשלמות שלה בעולם הזה, היא יורדת, אומר הזוהר, חזרה
פעם שנייה, אבל לא באותה דרגה של בת מלך, שזה נשמה מעולם האצילות, אלא יורדת בדרגה, וזה מה שכתוב בפסוק, שאדם מוכר את הבת שלו לאמה. ואיש אשר ימכור את ביתו לאמה. מה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא, זה מבחינת איש, מוכר את הבת שלו, את הנשמה, כביכול, לאמה. אמה זה דרגה של נשמה פחותה יותר מעולם הבריאה. כמו שאמרנו, נפש, רוח, נשמה, זה עבד, שפחה ואמה. ואמה זה מעולם הבריאה. עכשיו, מה שקורה, קיצור, בלבלתי אתכם קצת עם כל העניין של הקבלה, מי שרוצה להתבלבל עוד יותר ולהיכנס לעניין הפנימי, שישך את הזוהר הקדוש. קשה לנו עכשיו לדבר על נושאים אחרים, זו הרגשה של נחיתה ככה, נחיתה רכה. אנחנו נותן לך עוד נושאים, אתה לא תוכל. אבל זה נושא באמת עמוק מאוד, איך באמת להיכנס לעניין הזה של הגלגולים, כי הנשמה יורדת ומה היא עוברת, והכל, מי שרוצה להיכנס, שיפתח את הזוהר הקדוש בתחילת הפרשה. מי שרוצה עוד יותר להיכנס, את ספר שער הגלגולים לרבי חיים ויטל, תלמידו של האר"י הקדוש. ומי שרוצה עוד יותר להיכנס, נתי, לאיפה אתה מפנה אותו? אבל אני רוצה לספר כאן איזה סיפור קטן, באמת סיימנו עם התשובה סיפור קטן. ואם כבר גלגול, ואנחנו נמצאים פרשת משפטים, וזה לא סתם משפטים, אלא אנחנו נמצאים יום, יומיים לפני ראש חודש אדר. ראש חודש אדר, אתה יודע מה כתוב? משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז עוד מעט אנחנו מגיעים לפורים. אז לפני פורים נדבר על פורים, אבל מה שהיה שם, כתוב שמרדכי אומר לאסתר, אסתר המלכה לא רוצה ללכת אל המלך, אל המלך אחשוורוש. אומר לה מרדכי, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? פסוק מתוך מגילת אסתר. אולי כל מה שבכלל באת למלכות, כל מה שבחרו בך להיות מלכה, אולי כל זה בשביל הרגע הזה. פספסת אותו, פספסת החיים שלך. לפעמים בגלגול יכול להיות שאדם יורד לעולם הזה בשביל רגע אחד קטן. ובן אדם יכול להיות שהוא פספס את הרגע הזה, פספס את החיים שלו. אני רוצה לספר סיפור קטן. הייתה איזו עיירה, אולי קצת לא קטן, אבל תדע ברשותכם. תהלך על זה. כן. הייתה איזו עיירה שהיה שם יהודי, קראו לו רבי אברהם, השיר של העיירה, ואני של העיירה קראו לו רבי משה. אותו אני של העיירה, רבי משה הזה, ערב יום כיפור, אין לו מה לאכול. עכשיו יש מצווה בתורה לאכול בערב יום כיפור. להתכונן לצום, והתיקון של יום עשירי בתשרי יום כיפור, זה תיקון האכילה על ידי שצמים. התיקון של יום תשיעי זה על ידי שאוכלים. הפוך, לקדש את האכילה, לכן יש מצווה לאכול. והוא אין לו מה לאכול. אני מרוי, פשוט אין לו מה לאכול, קצת מים הוא שותה וזהו זה. עכשיו הוא חושב לעצמו, אני צריך לצום יומיים. יום תשיעי, שזה ערב יום כיפור, כי אין לי. ויום עשירי, כי זה צום. אז אם אני אגיע למצב של פיקוח נפש, אז לא תהיה ברירה, יצטרכו להביא לי אוכל, אבל תחשוב, זה צום יומיים. הוא מגיע לבית הכנסת, תפילת כל נדרי. לפתע, רבי אברהם תופס את הקופסה טבק לעשירים, אז בזמנם, גם היום יש כאלה אצל בבית הכנסת של הזקנים, כולם מוצאים קופסה כזאת של טבק מכסף כזה, קליק, לוחצים, פותחים, אתה יודע, ואתה מריח סגולה נפלאה לאפצ'י. רבי אברהם תופס את הקופסה הזאת, הולך, עושה סיבוב, ונותן ככה לכל החבר'ה, השורה הראשונה בבית הכנסת, את להריח טבק. רבי משה יושב בסוף, איפה שהעניים של העיירה, אומר, ריבונו של עולם, אוכל לא אכלתי היום. אולי לפחות תן בליבו של אותו רבי אברהם, שהפעם יפרגן לי קצת ריח טוב, אתה יודע, ייתן לי להשיב את הנפש. רבי אברהם מגיע, נותן לזה שיושב לידו, נותן לזה של אחרי רבי משה ומדלג עליו. באותו רגע נגזר בשמיים, ככה מספרים בסיפורי הבעל שם טוב, נגזר בשמיים שהתהפך הגלגל. בגלל הצער הגדול שהיה לאותו יהודי רבי משה, התהפך הגלגל. ורבי אברהם שהיה העשיר של העיירה, יהיה העני של העיירה. ורבי משה שהוא העני של העיירה, יתהפך הגלגל והוא יהיה העשיר של העיירה. באמת באותה שנה, רבי אברהם יורד מנכסיו, ולעומתו רבי משה עולה. כעבור שנה, כמעט, בערב ראש השנה, בשנה הבאה, מגיע רבי אברהם שהיום הוא העני של העיירה, הוא מגיע לבעל שם טוב הקדוש, הוא אומר לו, כבוד הרב, אתה יכול להגיד לי בבקשה למה ירדתי מנכסיי? אומר לו, זה קשור לזה שרבי משה עלה בנכסים שלו. התעשר. טוב, תודה רבה, קיבלתי, אבל מה זה, מה אני עושה? What tachless. אז מה, תדע לך שמבחינת המזל, הנשמה שלך היא במזל כזה של עשירות. רק בגלל מה שהיה בערב יום כיפור, אז השתנה המזל. אבל אתה יכול להחזיר את זה חזרה. המזל של רבי משה זה שהוא אני. אתה יכול להחזיר גם את זה חזרה. איך? הוא אומר, אם אתה עכשיו תופס אותו בנקודה כזו, אתה מפיל אותו באותו ניסיון, אתה מבקש ממנו טבק, והוא לא נותן לך, קיבלת חזרה את המזל שלך. הוא אומר, אוקיי, תודה רבה, קיבלתי. יוצא החוצה, מחכה לערב שבת, ליל שבת, שישי בלילה. רבי אברהם תופס את ההזדמנות, הוא עכשיו העני של העיירה, עומד מאחורי הדלת של רבי משה, ומחכה שהוא יתחיל לעשות קידוש. רבי משה בארמון שלו, היום הוא השיר של העיירה, כל החבר'ה נמצאים אצלו, מהתקשורת ועד הפוליטיקה. כולם אצלו בבית.
הוא תופס את היין, עושה קידוש. ויכולו, הוא מתחיל ככה עם הקידוש. איכשהו, באמצע, עם העיניים העצומות והפוזות, דופק רבי אברהם בדלת. שקט, פותחים, רוצים לראות מי זה. רבי משה מסתכל, רואה את רבי אברהם. רבי אברהם רץ אליו ואומר לו, אתה יכול לתת לי קצת טבק, להריח? רבי משה, ידע מה זה הצער של העניים, מוציא את הקופסה של הטבק מהכיס, קלק, אומר לו, אם אתה מבקש, סימן שאתה צריך כך. מוריד את הכוס, נותן לו, חוזר חזרה על הקידוש. רבי אברהם התאכזב, תשמע, לא הלך לי הפעם, אבל בואו ננסה אותו מחר על הבוקר. תפילת שחרית של שבת, אחרי התפילה, עלייה לתורה. רבי משה, השיר של העיירה, עולה לתורה. רבי אברהם ניגש אליו, מתי שהוא עולה ככה לתורה, בעלייה המכובדת, תופס לו את הטלית, אומר לו, רבי משה, אתה יכול לצאת לי אולי קצת טבק? עכשיו נפלת אליי באמצע הזמן, אבל מוציא לו את הקופסה של הטבק מהכיס, נותן לו. הוא ראה שאין ברירה, אמר בוא נחכה להזדמנות אחרונה. ההזדמנות הבאה היא עוד חודשיים, רבי משה, השיר של העיירה, מחתן את הבת שלו. ואצל החסידים יש כזה מנהג, בטח יקי יכיר אותו, מצווה טאנץ. אתה יודע מה זה מצווה טאנץ? אבל אתה חייב לדעת מה זה מצווה טאנץ. טאנץ זה ריקוד. טאנץ זה ריקוד, אתה יודע מה זה מצווה טאנץ? עד עם הרב והחבר. יפה! אחרי החתונה, בסוף החתונה, יש כזה קטע שהקלה רוקדת עם... סתם, מה פתאום? מה? לא, אצל הדוסים. עזב אותך, איזה רוקדת. הקלה עומדת, מחזיקה חבל כזה, עומדת, לא זה, אז היא כולה מוכסה ומכוסה בלבן, והאבא של הקלה והאדמו"ר וזה לוקחים את החבל בסופו ורוקדים. אמא כזה, יש להם עניין על פי החסידות, שזה מלאכים והנשמות ועניינים. ככה הם עושים אחרי החתונה, וזה שעות מאוחרות בלילה. הוא אומר, ואני מחכה עכשיו לחתונה של הבת של רבי משה. במצווה טאנץ, שהוא ירקוד באמצע עם הזה, עם הכוונות, עם הבת שלו, אני אתפוס אותו אז. בריקוד הזה, מגיע אליו רבי אברהם, תופס לו את החליפה ואומר לו, רבי משה, וואלה, במה רוקד. אמר, רבי משה, אתה יכול להביא לי קצת טבק להריח? וואלה, אתה נורמלי? אני עכשיו באמצע החתונה של הבת שלי, במצווה טאנץ, פה מוציא את הקופסה מהכיס, קלק, אמר לו, בבקשה. אם אתה מבקש, סימן שאתה צריך. איך ששומע את התשובה הזאת, מתעלף במקום. פספסתי את ההזדמנות שלי. מסופר שבאמת רבי משה אז נתן לו צדקה והלוואות, וקיצור, שיקם אותו חזרה. אבל מה שאני למדתי מהסיפור הזה, יכול להיות שאדם יורד לעולם הזה, בגלגול, כמו שאמרנו, בשביל רגע אחד קטן, ואם הוא פספס אותו, יכול להיות שהוא פספס את החיים שלו. ומי יודע מתי זה הרגע הזה? כל רגע קדוש. כשמשה עומד מול הסנה, הוא אומר, של נא לך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו... אדמת קודש. אדמת קודש הוא... זה עכשיו. כל רגע שכל מקום שאתה עומד עליו הוא קדוש. כל רגע בהווה הוא קדוש. העבר, עבר, העתיד עוד לא קרה, וזה הקדושה. עכשיו, אפרופו קדושה, אתה בא מבית שהוא דוסה לחלוטין, כאילו. אנחנו פה בעניין של שבת. תן לנו, מה קורה אצלכם שבת בבית? בדיוק כמו שאתה מדמיין. אבל, מה, לא, אבל איזה הכנות יש? קודם כל, כמה ילדים יש לך? לי, ארבעה. תשעה אחים ואחיות אנחנו. תשעה אחים ואחיות. אל תלך עוד דור כי תסתבר. יש בבני ברק בכלל, זאת הרי עיר שבכלל היא לא מתפקדת בשבת, נכון? תראה, לא מתפקדת זה, תלוי איך מסתכלים על זה, להפך, יש אחרים שיכולים להסתכל על זה, שהיא מתפקדת. והכי מתפקדת, אבל אתה תבין את הכוונה שלי. תראה, אמרתי פעם למישהו חילוני שינסה להבין, תדמיין את כביש איילון בשבת, ליל שבת, שישי בערב, אין רכבים, ואתה רואה את כולם הולכים על הכביש. אבל לא סתם הולכים על הכביש, הולכים מצוחצחים. יום כיפור. יפים, לא. יום כיפור זה אופניים באיילון. בלי אופניים. אתה רואה אותם טבעיים, לבושים כמו שצריך, ואף אחד לא... אתה לא רואה אנשים רצים. זאת אומרת, זה הכל נורא לאט. זה כל אחד אומר שלום אחד לשני ממול, כי מכירים. וואלה, הזכרת לי משהו יפה. אתה יודע למה ארץ נקראת ארץ? כי כולם רצים. בדרך כלל לאן שרוצים ואף פעם לא מרוצים. בשבת הבן אדם מתרומם מהארציות, מתעלה. אתה רואה, הוא בכלל לא רץ. יפה. תראה, תיקח את בני ברק כמקום שאני גדלתי בו. בני ברק בסך הכל עיר קטנה. זאת אומרת, היא קטנה בגודל, יש בה 200,000 תושבים. עיר מאוד צפופה. 200,000? כן, 190,000. מה זאת אומרת? הם בתוך חריצים. הבדיחה בני ברק שאומרת זה כשאתה, כשהאישה מוציאה כוס מכינה לה כוס קפה, מתיישבת על השולחן.
ובא ללגום, צועק לשכן, היי, אכלת בשר לפני 3 שעות, אחי. אכלת שניצל, אז השכן מקומה שלישית אומר, לא, זה שניצל סויה, אני ראיתי. כאילו, אחד ככה, אבל זה בשביל ה... זה, אבל זאת עיר קטנה, ובעצם תיקח את ליל שבת, בעצם זה זמן שכולם בחוץ הרי. זאת אומרת, הולכים לבית כנסת, וזאת אומרת, זה מין רגע כזה, זה לא רגע, אבל זה שעה נגיד של ליל שבת, מכניסת שבת עד... דרך אגב, אחרי שעה וחצי, שמתחיל סעודת שבת, הרחוב ריק. אין נפש חיה בעצם. זאת אומרת, אבל יש לך את השעה, שעה וחצי הזו, שבעצם כל העיר ברחוב בעצם, וזו אווירה... אין ספק. אפשר לתאר אותה, והיא לא, היא גם לא, היא בעצם אין... בני ברק היא בעצם העיר הראשונה שסגורה שנסגרה בשבת. אני לא מדבר על הערים החדשות שהוקמו. שבניתם. כמו קריית ספר שאני גר שם, ולידינו אני רואה את השלט הענק של צדיק לנדו. כן, אז אנחנו, יש לנו בבית, אז יש בבית שמש, במודיעין עילית באמת, קריית ספר וכל המקומות האלה, אז נכון, זה, אבל זה מקומות חדשים. זה מקומות צעירים יותר, זה מקומות מרווחים יותר. יש הרבה יותר שטחים פתוחים. ובירושלים היא עיר מעורבת. נכון. זאת אומרת, אתה יכול לראות אזורים סגורים. בני ברק זה בעצם העיר הראשונה שהיא סגורה מקצה לקצה, ובעצם אתה הולך בתוך איזה אוטונומיה רק של אמבולנסים בעצם. זאת אומרת, איך אומרים, מקווה שזה על דברים. אם נצליח באמת. אבל בעצם... זה... יולדות, יולדות. כשאתה מספר על השבת, כשאתה מספר על השבת, זה עושה אותי קצת עצוב. זה עושה אותי קצת עצוב בגלל שאני יודע שהרבה מאוד אנשים חילוניים היו רוצים שהמרחב הציבורי שלהם יהיה שקט גם בשבת. שלא יהיו מכוניות ורעשים ובלגנים, והאלה שעוברים כל שישי בערב. כמעט ואין לנו זכות או אפשרות לבקש את זה, כאילו זה מקוטלג עם דתיים וחרדים. זאת אומרת, אני בתור קובי, שאני בלתי חרדי ובלתי דתי, או באופן... אני לא יודע מה יהיה בסוף התוכנית פה. אבל אני ללא ספק, הייתי רוצה להביא קצת מהאנרגיות האלה, לתוך העולם שלנו, כי אני חושב שזה נחוץ בכל מקום. תשמע, אפשר לקחת את זה מהקטע הירוק. עשרת הדיברות. אני רואה את זה, זה נותן אווירה יותר נעימה. עשרת הדיברות, יש שם הנהגה של יום מנוחה, דיברנו על זה, אני חושב, בשבוע, בפרשה הקודמת. יום מנוחה, 24 שעות, שבו, בתוך שבוע, שבו אתה מתנתק מה... זה מעלה הומנית ממדרגה ראשונה, ויותר מזה, אני מצאתי את עצמי לפני כמה זמן מגיש את היום הירוק העולמי, שזה, עשו את זה בכיכר רבין, שמו שם מרוודי דשא, וזה היה ערב ארוך כזה של ערוץ 10, משודר בכל העולם. וחלק מהדברים שביקשו מאיתנו לעשות זה לדבר עם אנשים מפורסמים ולבקש מהם לעשות משהו לטובת הסביבה. כל מיני. אני אפסיק להשתמש בשקיות ניילון, אני אפסיק זה. ואחת מהבקשות שהייתה מוכתבת לא רק מישראל, אלא באופן כללי, אני מוכן יום אחד להניח את האוטו שלי ולא לנסוע בו. בשביל שיהיה פחות זיהום, אתה, שביעית מהזיהום אתה מחסל כשאתה מניח את האוטו שלך יום אחד. וכשאני שואל את אחד האנשים המפורסמים, הוא אומר לו, אולי אתה מוכן לקחת על עצמך להישבע פה שאתה יום אחד מניח את האוטו שלך במהלך השבוע מטעמים אקולוגיים. והוא חושב על זה ברצינות, ואני אומר לעצמי, יאללה, זה שבת, זה כבר כתוב. מה אני צריך בכלל... לשכנע אותו. כאילו, לשכנע אותו. אם זה פתאום, זה מגיע מאוסטרליה, מאיזשהו מקום, אז פתאום זה הגיוני. כן, אז יש לזה קטע. כן. תשמע, אתה... אם זה מגיע מעשרת הדיברות, אז קשה, אה? כן, בדיוק ככה. לא, זה גם קשור לזה, זה גם קשור לזה, שלאט לאט, הרי היהדות באופן מסוים הייתה מוחזקת בפיקדון אצל האנשים הדתיים. זאת אומרת, בן גוריון אמר להם, קחו את זה, תתעסקו עם זה, זה לא ענייני בכלל. ולאט לאט נוצרת תחושה, גם בבתי ספר שבהם לומדים תורה בדרכים אחרות, או זה. זאת אומרת, נוצר מצב שהשרביט מתחיל להיות... להגיע לעוד מקומות. וברגע שהדבר הזה הוא לאו דווקא בעלות של החרדים, או של הדתיים הסרוגים, או של... זאת אומרת, אם זה פתאום נהיה של כולם, אפשר להתחיל לדבר ולראות כמה מזה ומה מזה אנחנו רוצים לעשות, כדי שיהיה לנו איזו מדינה מיוחדת. חד משמעית, בדיוק מה שרציתי להגיד, חד משמעית, הדבר שאנחנו מחכים את הגויים בהכל. אנחנו משחקים כדורגל ועושים סיבות. הדבר היחידי שהחזיק אותנו כל ההיסטוריה, וזה הדבר היחידי שהוא ייחודי לנו, זה הספר הזה.
זה ספר התורה הזה, שקיבלנו כזאת מתנה, ואנחנו לא משתמשים בזה. למרבה האבסורד, אנחנו מחביאים את זה, מצניעים את זה. לא, זה לא נכון, זה לא נכון להגיד שלא משתמשים בזה, כי בחלקים מזה כן, זאת אומרת, מוציאים מזה קטעים מסוימים, שבהם אנחנו נוח להתנגד. אבל הלוואי, אתה יודע מה, בתור איש עסקים, הלוואי שהעסקים היו מתנהלים על דרך תורה. והלוואי שבנייה הייתה נעשית ככה, ומשפטים היו נעשים ככה, והחוק... עכשיו, אני לא אומר, אני לא מנסה להטיף פה לאיזה משהו שלא יתחילו להגיד לי עכשיו, כן, אתה נכנסת למלכודת יעקב נאמן, אחי. לא, אז בדיוק, אז זה לא... נכנסת למלכודת. לא, לא, אז בדיוק, אז כדי לא ליפול במלכודת הזאת, אני אומר שבתורה יש את כל החוכמות לגבי ההתנהלות הגשמית בעולם הזה. ואם אנחנו רק... אנחנו מנסים להעביר את זה, מה שגם קובי אומר, אנחנו מנסים להעביר את זה על רמה פרקטית, כמו לא לנסוע בשבת, אז הוא אומר, בסדר, זה כתוב, אבל תשמע, זה גם אקולוגי, זה גם זה, אז למה אתה צריך לשמוע את זה, איך אומרים, כמו שאומרים, מרחוקות הגויים מאוסטרליה, ואז אתה אומר לו זה, אתה יודע מה, אני מוכן, היית מדבר איתו לפני זה לא לנסוע היום בשבת, אולי מוכן. הרבה פעמים הוא נותן את הדוגמה, הרבה חברים חילונים יש לי, אז לקטע הזה של שבת, על הקושי, או זה פתאום ההתנתקות, אומרת, שמה, אחד הדברים, אתה יודע, אתה יוצא לחופשה בחול. מתי אתה מרגיש את החופשה? אם אתה יוצא לחופשה בחול, שהמטוס מתנתק. כשהמטוס מתנתק, יש איזה רגע כזה שפתאום יורד עליך חופשה. באותה שנייה, למה? כי הסלולרי מנותק, אתה לא יכול לקבל חדשות, גם אם אתה רוצה. זאת אומרת, זהו, גמרנו. אתה לא זמין, אתה מת, במיוחד בטיסות הארוכות, יש לך 12 שעות, אתה יודע מה זה יותר, אני לפעמים נהנה מזה יותר מהחופש בסוף, כי זה מין, זה איזה מין ניתוק. אני אומרת, שמע, לשבת יש את הדבר הכי קרוב לזה. בקטע ביום שישי. גם השבת שעה, זה מעלית. בשעה שזה לא יהיה. זה גם מעלית הזמן. באותו רגע שאתה עושה כיבוי לסלולרי, ואתה נמצא במצב כיבוי, שאתה לא עונה. זהו, כבר אי אפשר להשיג אותך גם אם רוצים, ואין שום דרך, אתה יודע, דווקא, אני אומר אין שום דרך, אבל בנינו מרכז מסחרי גדול בעיר שאני גר בה. ובשבת היה פיצוץ מים. היה שם פיצוץ מים, השכנים ראו, נזע מחנות, מאחד החנויות הזה. אני בשבת בבית כנסת, בגלל שלה אגבה, היא אומרת, שמע, יש בן אדם בדלת, קורא לך. אה, בשבת, זה מפחיד, אתה יודע, אולי קוראים לך הביתה, קרה משהו, הרי אין טלפונים. ניגש, אומר לי, תשמע, במרכז הזה יש שם פיצוץ. נוזל מים, חייבים ללכת, היה קיץ. בקיצור, מה אתה עושה? אני הולך לטלית רגע, אתה צריך, גמרנו, אתה צריך ללכת בקיץ. אני חושב שזה היה באמת ביולי, יוני, משהו היה חם. והלכתי לשם לחפש איזה ברז ראשי, כדי לסגור אותו. אתה יודע מה, זה היה הרגשה, מחרנו את הבניין הזה אחרי חודשיים, אבל כאילו שאתה, שלקחו לך את החופש. כן. לקחו לך את החופש בכוח. כן. מישהו נכנס לך לתוך השבת, לא משנה מה זה היה. כאילו אם הייתה מזכירה אלקטרונית, שלום אני בחופשה. נכון? לצורך העניין. כן, אבל כן, מישהו הצליח זה. להגיע אליך, כן. כל כך קרוב, לדבר שאתה מחזיק אותו, אני לא מדבר הלכתי. לא. אני מדבר על הקטע של החופש. אישי הניתוק, שאתה מרגיש שאתה מנותק לגמרי, כן. זה כמו איש כן. עסקים לצורך העניין כן. גדול שימצא בחול, והתקשרו עליו שיש איזה חנות, איזה עובדת, תגידו, מה, אתם בסדר? מה אתם מדברים איתי עכשיו? אני בחופשה. אני זה, אני עכשיו בחופשה. אני עכשיו התחלתי. זה מגיע בנושא שאתה מרגיש שהוא השקט שאתה צריך. ביום בשבוע, לא רק כזה, הנפש שלך צריכה את היום רגיעה הזו המוחלטת. חייב. ולמרות שאתה אומר, אפשר גם לכבות טלפון, גם אם אתה לא חייב, תכבד את הטלפון, אין דבר כזה. לא, אתה שומע משהו, אתה מתחבר מיד. אתה נכנס למצב שאתה לא יכול להתחבר. חבר שלי נפל לו הטלפון והתנתק. הוא אומר, יואו, איזה כיף. אתה יודע, בטעות, נשבע על הידע. כן, אבל אם כבר מדברים על השבת, זה לא רק העניין של המנוחה, זה גם העניין של, יש יום אחד שהוא שונה משאר הימים. זה מאוד, אם אנחנו נניח, כשאתה קורא ספר ואין בו פסיקים, אתה לא יכול לקרוא אותו. שבת באופן מסוים, זה מסמן לך, איך היה, אתה יכול לשאול את עצמך איך היה השבוע הקודם, איך יהיה השבוע הבא. זה יום של חשבון נפש באופן מסוים, ודבר שני, יש בו גם איזה צבע מיוחד, זה יום מקושט. אני, הדרך שלי לבטא את השבת, כבר זה שנה, שנתיים שאני בפייסבוק, אני מדליק נרות שבת. אני מחליף את התמונה שלי, פייסבוק זה רשת חברתית כזאת, אני מחליף את התמונה שלי בתמונה של שבת שלום ויש נרות שבת. ואפילו אנשים שגולשים באינטרנט והם גולשים במהלך השבת, יש להם טיפה נרות, יש להם רגע מסוים שהם מבינים שזה יום מיוחד, זה היום שבו קובי מחליף את התמונה שלו לתמונה של נרות שבת. אתה החילוני הכי דתי שאני מכיר, שתדע לך, אתה מקסים, אין, לא נותר לי אלא פשוט, באמת, אתה אומר דברים נורא חכמים ונורא עמוקים, ואני רוצה שהמוזיקה תדבר גם כן. יש לך שיר יפהפה שנקרא אלוקאי. כן. אתה רוצה להגיד עליו כמה מילים לפני כן? כן, סבא שלי, רבי נסים מסיקה, בעדה שלנו קראו לו רבי שנשן, ואנחנו במשפחה קראנו לו פקה. רבי מה? רבי שנשן. שנשן. זה מתוניס. שנשן. כן.
הוא ניסה לשמור את הסאונד של הפיוטים התוניסאים. מאוד מאוד, הוא הלך לרשת א', ניסה להקליט אותם פה ושם, אמרו לו, אתה יש לך מבטא. ולא הסתייע, אבל הוא היה בן אדם כזה נעים הליכות מאוד מאוד. הוא הלך והקליט את כל הפיוטים שלו על קסטות. ונפטר ב-1984, מזמן, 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 והשאיר לנו אוצר של פיוטים מדהים. ועכשיו שהייתי בן 40, זה היה הזמן שלי לנסות לעשות משהו עם סבא שלי. וזה סוג מסוים של פיוס, וסוג מסוים של היכרות ושירה, השלמה משותפת עם סבא שלי. ועכשיו השיר הזה, טוב, הוא בפלייליסט של גלגלץ. ושומעים את סבא שלי בפלייליסט של גלגלץ. זה משיח. וזה מה שנקרא... זה ימות משיח. הבן אדם... שפיוטים יהיו בגלגלץ. לפעמים התיקון בא מאוחר, אבל הוא בא. ואני רוצה לשיר לכם את זה סתם ככה בשביל הכיף. גם הבאת ציוד... ברור, כן. יש לי הרבה בקשות לבקש ממך, אבל אתה רחפץ בטובתי ממילא. אני נותן לך חיוך קטן על כל דבר יפה שבו אני מבחין, מרשים או עדין, ואני קצת נבוך, אני לא יודע איך לקרוא לך אלוהים או אלוקים. יש לי המון תודות, תודות, תודות עומדות בתור מול דלתך, אבל תודות יוצאות לי קיץ'. יש לי מלא בקשות, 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 בקשות לבקש ממך, למרות שאצלי בסך הכל, הכל בסדר. או, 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 אלוהי, אם אתה שומע תפילתי, אולי אפשר למסור דש לסבא שלי. תגיד לו שהמתינות הספרדית שבה הוא דגל התחלפה בקנאות, קיצוניות. אבל למרות הכל הסובלנות רוכשת מתחת לפני השטח. תראה לאט לאט אנשים יוצאים מהמתח ורוצים בסך הכל להיות ביחד. בבית הכנסת הגדול הזה שנקרא ארץ ישראל, פה כולם מוזמנים להביט אל השמיים, להתפלל לגשמים, לפחד מטילים. יש לי המון תודות, תודות, תודות עומדות בתור מול דלתך, אבל תודות יוצאות לי קיץ'. יש לי מלא בקשות, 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 בקשות לבקש ממך, למרות שאצלי בסך הכל, הכל בסדר. או, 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 או. תומדות בתור מול דלתך, אבל תודות יוצאות לי קיץ'. יש לי מלא בקשות, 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 בקשות לבקש ממך, למרות שאצלי בסך הכל, הכל בסדר. תודות, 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 תודות. בקשות, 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 בקשות. תודות, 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 תודות. בקשות, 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 בקשות. נפלא, נפלא, נפלא.
הוא אומר, קבץ נדחנו מארבע כנפות הארץ, ושלח משיחנו, מלכנו, דוד בן פרץ. ופתאום אני חושב שאנחנו כולנו התקבצנו פה מכל מיני מקומות בעולם. בדיוק, אני נורא התחברתי לבית כנסת הגדול הזה שנקרא ארץ ישראל. בדיוק. שכולם להיות ביחד ואחדות שדיברת. ואנחנו עכשיו עסוקים בלעשות אותו, את הבית כנסת הזה. לגרום לזה שזה יקרה, כי זה שכולם התקבצו לפה, זה לא אומר שהקהילות לא שמות ביניהן חומות. ונועלות אחת את השנייה מחוץ למשחק. יש מלא מלא אנשים שרק מחכים שמישהו יקשיב להם, שמישהו ידבר איתם, שמישהו יזמין אותם להתפלל בתוך הבית כנסת הגדול הזה. זה כל כך נכון, כי גם בפרשה כתוב, ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מבני ישראל, יש לנו בית מקדש, וזה החיבור שלנו. אני רוצה בהזדמנות הזאת להגיד לך, יקי, תודה רבה. רייסדור זה החברה. רייסנר. תודה רבה ליקי רייסנר, מנכ״ל רייסדור, ואיתנו כבר יושב במקום הקבוע, אבישי, מה שלומך? בסדר. התכוננת טוב? אפשר להגיד. סומכים עליך פה, תדע לך. אנחנו בלעדיך אין לנו תוכנית. אני מזכיר לכל מי שלא הספיק להביא ספר תהילים, אנחנו הולכים לפתוח ספר תהילים בסוף התוכנית ביחד עם הרב זמיר כהן, הוא יפרש לנו את הפרק. את אותו פרק שכולנו נקרא ביחד, יש לזה המון המון עוצמה, ובכלל, הרבי מלובביץ' אמר שאם אנשים היו מודעים לכוח שיש בספר תהילים, הם לא היו עוזבים אותו אפילו לרגע. כבוד הרב, בפרשה מצוין הפסוק הזה, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך. מי זה? המלאך הזה. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, וכתוב בהמשך שהוא יעשה את כל המלחמות, והוא ישמור על עם ישראל, הרבה דברים שהוא יעשה. ואת הצירה הוא ישלח להקוד את האויבים. בוא נעז, אני מחזר. אתה לא מבין, אתה אומר לך, הוא שתול, הוא שתול. הוא לא כסו אותו. אז התשובה היא, יש לכך מספר פירושים, מי זה המלאך? יש כאלה שאומרים שזה באמת הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, רק שבהתגלו אותו לסתר פנים, אז הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, אבל זה הוא בעצמו. אבל יש רעיון מאוד יפה שאומרים, שכתוב כאן, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, וכתוב בספר מלאכי, בנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות הבנים, אליהו הנביא. ומלאך לפניך, אומרים שזה קשור. מה זה? זה הולך על המשיח שיתגלה בתקופה, מתי שאליהו הנביא יתגלה, איתו יתגלה המשיח. זה אותו מלאך שהקדוש ברוך הוא כותב בתורה, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך. איך זה נרמז בפסוק? כתוב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך. תפסו את המילים, אנוכי שולח מלאך. האות האחרונה של אנוכי, יוד. האות הראשונה של מלאך, מם. המילה באמצע זה שולח. תפסו את האות הראשונה והאחרונה, זה שין וחט. יצאנו ביחד לאותיות משיח. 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 אמן בקרוב, אבישי. רגע, רגע, יש לי משהו על הסיפור הזה של המלאך. אני חושב שדווקא מדובר בעניין של אם אתה צודק ואם יש לך זכות, אז השם שלך כבר מנצח, זאת אומרת, כולם בורחים מפניך כי הם יודעים שהצדק נמצא איתך. המלאך שלך. המלאך כאילו הוא, ברגע שאתה צודק ושיש לך זכות, יש כאילו, כולם מבינים. רואים את העילה. רואים את הקטע הזה. כאילו אמר מנחם בגין, אמר, לא בזכות הכוח, אלא בכוח הזכות. יפה. ויכול להיות שהמלאך הזה זה, אם נצליח לארגן איזה חברה צודקת ומאורגנת, אז כאילו כל האויבים כבר, מהפחד כבר יזוזו הצידה, כי הם מבינים ש... כוח האחדות. הכל כתוב, כן. הכל כתוב. אבישי, עד שיבוא המשיח ועד שאנחנו נזכה באמת לחיות בצורה כזאת, בוא, תן לנו על פרשת השבוע. אוקיי. פרשת השבוע שלנו היא פרשת משפטים. בפרשה הזאת יש ציווי שנקרא כל האלמנה והתום לא תענו. בציווי הזה התורה בעצם מבקשת מאיתנו לא לענות יתומים ואלמנות ולהתייחס אליהם יפה, כי גם ככה קשה להם בחיים שלהם. נכון. אז אני רוצה להביא לכם מדרש שקשור לנושא. הם מספרים שאביו של שמואל, שהוא מפקידים אצלו כסף של יתומים, היה נוהג להסתיר את הכסף בחור אשר באמת הירחיים. פעם אחת בא אליו בנו שמואל ושאל אותו, אבא, איפה אתה מחביא את הכסף של היתומים? ענה לו אביו, באמת הירחיים נמצאות צרורות הכסף, העילונים והתחתונים שלנו והאמצעים של היתומים. למה? בגלל שאם תרטב האדמה, ירטב הכסף שלנו, התחתון. ואם יגנבו כסף, אז יגנבו בבזיזות, אז יגנבו מהעליונים, שזה גם שלנו. ושחס וחלילה, לא יקרה מצב שיגנבו את הכסף של היתומים. כמה נפלא לראות הנהגה כזאת של יהודי כלפי יתומים.
שבת שלום. שבת שלום, אמן, איזה יופי, אה? צריך לתקים את זה לאנשים של קרנות הפנסיה. ממש, ממש ככה. עכשיו, אני בעניין הזה, אני רוצה, עם המוזיקה של השיר הקודם, ועם הפנינים האלה של אבישי, שיר שבתי רציני, מה שקוראים שלאגר בבתי כנסת. יא חביבי. נכון? יאללה, בכיף. אני לא כל כך שולט במילים, אני איתך. זה שיר של הפייטן אשר מזרחי. ואשר מזרחי פעל בירושלים וגם נסע לטוניס ומאוד השפיע גם על פייטנים בטוניס. וזה... אני אתחיל, אני אנהיג את זה ותצטרפו אליי, בסדר? קדימה. האל המלך, האל המלך, הרחמן, ישלח משיחו הנאמן. הרחמן, שמה קולנו, שלח בן דוד ויגלנו. נשוב לציון, עיר קודשנו, ונשלוט בה ביד רמה. חביבי! יא חלאובה! יא חביבי! חביבי! יא חביבי! יא חלאובה! האל המלך! טוב שהתעוררת! האל המלך הרחמן! ישלח משיחו הנאמן, הנאמן. טוב, טוב, מצוין, היית רב. קשור מהעדה התימנית ומבקשים שתצטרף מיד. כבוד הרב, ממש קצרה קצרה לסיום, ככה בשביל לעטוף את כל התוכנית. דיברנו על... לחלה אולו. איפה החלה באמת? החלה אולו. לא בוכים על חלה אולו שנשפר. בדיוק ככה. כתוב, אני גם כן, אני אצטט, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. עוד לא קיבלו שום דבר, עוד לא... איך כבר נעשה לפני נשמע? מה העניין שם? אז קודם כל דבר שחשוב מאוד לדעת, אנחנו נמצאים בכלל אחרי פרשת יתרו, אחרי מתן תורה, ופתאום שוב פעם משה עולה להר והכל. אז כבר רש"י במקום אומר שהפרשה הזו באמת היא נכתבה לפני מתן תורה. אבל היא נכתבה לאחר מכן, יש לכך הסברים. אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה נקרא. אבל מה באמת הפשט שנעשה ונשמע? הרי לכאורה, הקדוש עם ישראל מאופיינים בזה שהם הקדימו נעשה לנשמע. קודם כל אמרו נעשה, אחרי זה נשמע. בוא נה, איך אפשר באמת לעשות, לפני שאנחנו שומעים מה לעשות, איך אפשר להתחיל לקיים את המצוות של התורה בלי שאנחנו יודעים בכלל מה, בלי ששמענו. מה כתוב שם? עוד שאנחנו מכירים את היהודים, שאם לא תגיד להם אלף פעם... כן. כן. התשובה היא, שקודם כל ברור שהם שמעו לפניכם את התורה. ברור שבמעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא גם כול אמר להם, המצוות הם כך וכך. כן. מתאים לכם? ואמרו נעשה. אבל לפני שאנחנו מבינים את המשמעות הפנימית, כלומר נעשה לפני שנשמע. נשמע, הכוונה היא שמיעת האוזן והבנת הלב. לפני שנבין את המשמעות של מה שאנחנו עושים, לדוגמה, אני שומר שבת, אני מניח תפילין, אני יודע מה המשמעות של זה בכלל? אני שם ציצית, אני יודע מה המשמעות של החוטים האלה? לפני שאני שומע באמת ומבין את המשמעות, כי הרי כל דבר שהוא פעולה של מצוות, כל דבר יש לו משמעות פנימית, והשפעה על הנפש, על הנשמה, על כל הרובדים הרוחניים של האדם. לפני שאני שומע את זה, כבר אני אעשה את זה. מצווה זה לא ציווי, זה מלשון צוותא וחיבור. יש לך הזדמנות להיות בצוותא וחיבור עם הבורא שלך. ואני חושב, שאם אני לא טועה, גם התורה זה היה המקום הראשון שחיבר בין שמיים וארץ. זאת אומרת, עד אז היה שמיים וארץ, גשמי ורוחני, שני עניינים שונים. קנה את החיבור של קידוש החומר. נעשה ונשמע. זה גם בקשר לקרנים בטלוויזיה. קודם הם מקרים את הטקסט ואחרי זה מבינים מה הם אומרים. אני רוצה לעבור ברשותכם עכשיו, לפני שאנחנו מסיימים, לחידה השבועית שלנו. קודם כל, אנחנו צריכים פתרון. החידה של הפרשה הקודמת. שאלנו איזה שמות וכמה שמות יש ליתרו. התשובה היא כזאת, מה עם השמות של יתרו? קיני, ראואל, פוטיאל, כהן מדיין, יתר, חובב וחבר.
מי שענה נכון זכה בפלקת נרות מהודרת יפהפייה, מתנת מכון למהדרין, והחידה להפעם היא. זה כל כך קל שאתם צריכים להתבייש לכם אם אתם לא תענו נכון. שלמה המלך כתב חיבור מיוחד, פיוט שנהוג לאומרו בקבלת שבת. אתה בטח יודע מה זה. כמו שאמרתי לכם, הפרס זה מארז של הרב זמיר כהן, ספרים, תקליטורים. אני מזכיר לכל הצופים שיש את אתר של הערוץ, אתר הידברות, מוזמנים להיכנס לראות את התוכניות שלא ראיתם. אוי ואבוי לכם אם לא ראיתם. אני רוצה להיפרד מהאורחים הנפלאים. אבישי, תודה רבה שהיית. כרגיל, אנחנו ניפגש גם שבוע הבא בעזרת השם. קובי, יעקב, ישראל, עטרת ישראל. חבוד. ממש ממש תענוג, תענוג לשמוע אותך מדבר ושר ושירים שלך, זה רק שיהיה לך המון המון הצלחה מפה. תודה רבה. כבוד הרב. תודה רבה. אגיד תשאבס. אנחנו הולכים להדלקת נרות, הפעם עם יעל מידן, מרומות השבים. אני מאחל לכולם שבת נפלאה, שבת של תפארת, ושיהיה הרבה הרבה מנוחה, כמו שדיברנו על זה בתוכנית. נתראה בפרשה הבאה בעזרת השם. שבת שלום. השבת אצלי מתחילה כבר בעצם ביום חמישי בערב. אני מסדרת פרחים, אני מחליפה מצעים, הבית נקי, וכל הקניות כבר נעשו, ובעצם בשישי בבוקר אני מבשלת לשבת. רגעים של חסד, איזושהי שלווה שיורדת, ואור אחר מציץ מהחלונות. ואני משנה גם כבר שעתיים קודם, המוזיקה משתנה. ארבעה נרות אני מדליקה לשבת, שני נרות שבת, ושניים לילדים שלי. הללו בנבל וחינור, הללו בתוף ומחול, הללו... ברוך אתה, השם אלוקנו, מלך העולם, שקידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של שבת. הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה.